כאן יחד בני הדור אבות עם הבנים, שיר עצוב או שיר שמח על השמש שזורח אור על הגנים. לפעמים אני שומע. אמא, שמעת על המלחמה כשהיית בתימן? כן. מה שמעת? אמרו שיש מלחמה בגולה, התפללו בבית כנסת שהשם יעזור ליהודים. ככה כל הזמן אמרו היהודים בבעיות, יש מלחמה, ודיברו שיש מלחמה באירופה. ואיך היה לחיות בתימן בתור יהודייה עם הערבים לידכם? היה לנו אזור של יהודים מוגבל ככה, והיה אזור של ערבים, ובלילות היו סוגרים את השערים. אבל גם הייתם מדברים עם הערבים? כמובן, כל הפרנסה שלנו הייתה עם ערבים. הם באו, היה לנו 7 ימים, היינו עם חמורים. אז היה תעז והיה... מתימן עד איפה? עד הגבול. גבול זה היה... איך קראו לעד? עדן. לעדן הגעתם? לעדן הגענו. ומשם? ומשם באו שדה התעופה והביאו אותנו עם אווירונים ישנים קטנים כאלה. לישראל? לישראל. זה היה איזה 3 שעות, משהו כזה. היה פחד אני ישבתי על הרצפה מרוב פחד. וכשהגעת לישראל, מה שמעת על המלחמה? כשהגענו לישראל היינו בכלל לא יודעים, לא את השפה, לא יכולנו לשמוע כלום. השתרכנו רק להיות באוהלים, היה דווקא חורף, היה גשם, האוהל גם כן התמוטט. ושמעתם על השואה? שמענו על השואה עוד בישראל. כשהגעת לישראל, כי בעלי פולני, הוא ידע את הכל מה יש באירופה. מה הוא סיפר לך? הוא סיפר שהם היו בבונקר אפילו 3 שנים אולי. כן. היו יוצאים בלילה לחפש אוכל בפח זבל. כן. ועד שיצאו מהמלחמה, אמא שלו יצאה לעשן וירו בה על הראש והיא מתה. זה משהו סיפרנו. הוא אומר, היה רעב, היה קנים, היה הכל. הלכנו בפח הזבל כל לילה לחפש אוכל. פעם מצאנו, פעם לא מצאנו. איך היה להיות נשואה למישהו שהוא ניצול שואה? אתה יודע, אני לא הכרתי אותו בדיוק כשהוא איתי, היה אולי 3 שנים כבר בישראל. לא, הוא היה מה שאני עשיתי, הוא הסכים כשלא היה לו משהו יותר טוב. אם עשיתי מרק, היה מבסוט מאוד. אם עשיתי לחם, עוד יותר. כל דבר הוא התרגל, אפילו חלבה לאכול הוא התרגל. אז אמרו לו, מה אתה תחתן עם תימניה, מה תאכל חלבה? הוא אומר, אני כבר אוכל חלבה עכשיו. ככה הוא בא אלינו ביום שבת, וישב אצלנו בשולחן, ואכל מה שאכלנו, אפילו בליל שבת. בהתחלה הוא התבייש, ואחר כך התרגל. כשעשינו חתונה, האישה שעבדתי במוסד ילדים, היא הייתה פולניה. אמרתי לה, אני מתחתנת עם פולני. היא אומרת לי, מה, הם יגדרו לי פה שערות, את תתחתני עם תימני. אמרתי, שערות לא יגדו לך, אבל אני אתחתן. והזמנתי אותה לחתונה. היא באה. ראתה שהתחתנתי, עשינו חופה אצל הרב. הרב לוי, הלכנו אליו. אמרנו לו, אין לנו כסף לעשות בעולם. אתה יכול לעזור לנו? הוא אומר, אני יכול לעזור לכם. חופה אצלי בבית, ואיפה שאתם רצים, תעשו את המסיבה. אני לא יכול לתת מסיבה. המדרגות והלכלוך, השכנים לא יסכימו, אני גר בבית משותף. אז אמרתי לי, מה אנחנו נעשה? מה חשבנו? אתה יודע, הזכרנו את הווילה הזאת. היה לנו וילה בחצר לבד. הלכנו לרב, התחתנו ובאנו לווילה בבצק. קודם כל היה בצק, אבל אחר כך הצטרכנו לעבוד אותו. אז אמרתי לאבא, זכרונו לברכה, אתה יודע מה, אבא לא מוציא את זה מבפנים. אז איך תעפי? אמרתי, אני אשים את זה בעמוק בלחם,
ואנחנו נעפה על זה ככה. אז כשבאו לחפש כסף, מצאו רק לחם, זרקו אותו. בגיל 7, אבל היא הייתה חולה, לא חיבקה, לא נשקה, לא... אפילו עוד ביום הזה שהיא הלכה לעולמה, באתי אליה, היא אומרת, תלכי, אל תפריעי לי. את יודעת איזה עצוב זה? בסוף אני הלכתי לשכנים, באתי כבר כולם בוכים בבית, ידעתי שאמא מתה. את יודעת מה זה? יום שישי זה היה. מהר הלכו לפני שבת לקבור אותה. עצוב נורא. אני ואח שלי, אח שלי היה מסכן עוד תינוק, אולי היה בן 2. הוא בכלל לא הכיר את אמא. אחר כך היה לי לגדל אותו. הוא היה חולה או משהו יש לו, הייתי מחזיקה אותו. את יודעת, היה לו מחלת השחפת.